כובע טמבל. זה טמבלים ביפן. איך אומרים טמבל ביפן? אהו. טוב, לירן, לאן אנחנו הולכים? היום אנחנו נוסעים לקובה, מאוסקה. איך אומרים בהצלחה ביפנית? גם בתקודסאי. משהו אמר. היום אני אדבר איתכם ואסביר לכם על כל עולם הוואגיו, מה זה קובה, מה ההבדלים בין וואגיו לקובה, האם יש הבדל בכלל, ומה יש לנו בארץ. אז בואו נתחיל. כמו שאתם יכולים לשים לב, הפרות גדולות באופן משמעותי, מאוד מאוד חברותיות. הם אוכלים פה הרבה מאוד סוגים, כמו שאפשר לראות. יש כאלו חציר, יש כאלו תערובות מסוימות, חווה מאוד מאוד גדולה, שיחסית קטנה. יש פה סך הכל 500 ראשים. מה זה באמת וואגיו? אז כמו שראיתם, זו החווה, זה בעצם איך מגדלים את הבקר. עוד חודש וחצי בערך, הבקר פה בצד הזה הולך לשחיטה, זה עדיין בגידול, בעצם הצדדים, ככה זה עובד. הם גדלים 3 שנים מינימום, לא כמו בישראל, שאנחנו בגיל של שנה וחצי כבר שוחטים אותם. ומה ההבדל בין פרה מבקירה לוואגיו או לאנגוס? פרה מבקירה היא די נדירה בישראל, זה לא באמת כמו שאומרים לכם, מבקירה, מלשון בכור. פרה שמגיעה להמלטה ראשונה, לוקחים את הולד, יש לה הרבה מאוד הורמונים ובעצם שוחטים אותה. בגלל שיש לה הרבה הורמונים, יש בה הרבה מאוד שומן. היא משוישת בצורה בלתי רגילה. מה שקורה בישראל, אין הרבה מאוד פרות מבקירות אמיתיות. זה בעצם פרה שהיא גדלה אחרי מספר שחיטות, מייבשים אותה ולאחר מכן נותנים לה לאכול עוד. זה בעצם הפרה מבקירה שיש לנו בישראל. מעט מאוד פרות מבקירות אמיתיות שאחרי המלטה ראשונה הולכות לשחיטה. הרבה שואלים אותי, מה יש לי על הצוואר? זה בעצם מאוורר, היפנים כל כך מתוחכמים ורוצים להנגיש לכם את החיים כמה שיותר. זה בעצם צעיף לקיץ. אז האם זה הבשר היקר ביותר בעולם? תחליטו אתם.